ברוכים הבאים לפטריוטים. וואי, אני רואה את הגרפיקה החדשה שלנו, איזה יופי. אתם רואים למטה את הגרפיקה בצדדים, איזה צד יוצא? זה הפוך, כי אני רואה את זה במראה, זה פה. איזה... מה נשמע, מה העניינים, מה שלומכם? תודה שאתם איתנו, זה לא מובן מאליו בינינו, שתדעו לכם, כי אנשים היום יוצאים, מבלים, ברים, מסעדות, מסיבות מחתרתיות בתל אביב, ואתם איתנו, זה יפה מאוד, אז קודם כל תודה רבה, וגם תראו מי התקבצו בה, ובמיוחד בשבילכם, ברל קרומבי! אהלן, אהלן. נער הגבעות. מה קורה? נער החבות. מה נשמע? בסדר, דבר ראשון, ראש חודש שבט. חודש טוב, יישר כוח. וגם בשבת קראתי כתבה של בני ציפר בארץ. ציפר. ציפר, במקרה קראתי, קניתי. עשה כתבת שער על אלבניה. וואי, מדהים. אמרתי, וואלה, היה ימים שראינו את המקומות האלה, גם כן הגענו אליהם. וקראת את הכתבה? כן, לכבוד בני. איך היא הייתה? מעניינת. כן? כן, יש עולם גדול, בני. בני הוא אינטלקטואל, לא כמונו, כמו הבבונים. אנחנו בבונים. בני הוא אינטלקטואל, זה לא, זה כמו ביבי. בני וביבי. בסדר. דינה דיין, בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה. מה נשמע? מה העניינים? טוב, גם אני קראתי את הכתבה הזאת על אלבניה עד הסוף. היה מאוד מעניין. תגידי, פוגש שם אפילו את נסיך הכתר, אה? איפה בני? תגידי, דיין זה השם של בעלך? כן. כן, בהחלט. והשם המקורי מהו? שלי? כן. ואקנין. וואלה. עם עין. מאיפה את במקור? אני ממצפה רמון כמעט כל חיי. באמת? את מקומית? כן. יפה, יישר כוח גדול. מאיפה כבר ואקנין יכול להיות? מהכפר קנין במרוקו. וואלה. כל הוואקנין שתפגוש הם מאותו מקום. כפר במרוקו שנקרא קנין. בערי האטלס? יש לך כל מיני ואקנין שיברטו, הם נהיו קיינן או כל מיני סוגים כאלה. עדיין מאותו הכפר. כן, כאלה, בדיוק. טוב, בסדר. בואו, יש לנו בגלל הקורונה עמדה בתל אביב, עם שני טלנטים, אוי, השם יש איזה אינטלקטואלים, איזה אנשים. בני ציפר, מה העניינים, בני? זהו, כבר קיבלתי את כל השבחים, וכל השבחים על אלבניה. אז האמת שקשור, זה קשור לט"ו בשבט, ראש חודש שבט. נכון. בט"ו בשבט זה ראש השנה לאילנות, וזה החג של שבתאי צבי, משיח השקר שבתאי צבי, שקבור באלבניה שבה ביקרתי. ביקרתי בקבר שלו. באמת? היית בקבר שלו? וואו. כן, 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 הקבר שלו. והאמת שזה מרתק לראות את כל הקישוטים שם, הם קשורים איכשהו לט"ו בשבט. תגיד, הקבר שלו עם סממנים יהודים? אז זהו, שיש שם רמזים לעניין הזה שהוא היה, הוא ראה את עצמו כאילן, כאילו קראו לו אילן בקרב השבתאים. אז הוא, אז כן, הקבר עם המון המון כאלה דגמים של כל מיני עצים ופירות. אבל סממנים יהודים או מוסלמים? הוא, תראה, הוא התאסלם, הוא התאסלם, אבל הוא נשאר יהודי בתוכו, זה והוא ברור. כתב... אוקיי, זה טוב, אתה לא עונה לי. הוא חי באלבניה, לא רע, הלוואי אוקיי. כולנו. בהופעת בחורה לדעתי אצלנו פה הפטריוטים, עמיק לוינטל! שלום ינון, אהלן חברים. עמית, עמית. בני, אתה יודע שבאלבניה יש סי עולם בכמות בונקרים. נו, בטח, הבונקרים, בטח, ביקרתי בהם. אמרתי לכם שיש לנו פה אינטלקטואלים. עכשיו, עמית, תסביר לנו, הוא לא שומע אותי. חבר'ה, קונטרול. שומעים? עמית, שומע אותי? שומע היטב. תגיד לי משהו, כל מי שבא פה פעם ראשונה מספר את קורות חייו עד הרגע שהוא התיישב אצלנו, יש לך דקה לעניין, מי אתה עמית לוינטל? אני עיתונאי ספורט, קודם כל, בזה אני עושה כבר 20 שנה. מפרשן כדורגל גם בערוץ 1, משדר בתאגיד תוכנית ספורט, חוטא בפודקאסטים גם, בנוסף, ואתה יודע, כמו כל יהודי טוב, לא מזניח את החלטורות קצת. יפה, יישר כוח, תודה. אז חברים, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, אז בואו נתחיל. במשך שנים, גורמים פוליטיים בארץ עיוותו את דבריי בבחירות של 2015. אמרתי אז, ואני אומר גם היום, כוונתי לא הייתה להזהיר מפני עצם ההצבעה בבחירות של אזרחי ישראל הערבים. כל אזרחי ישראל, יהודים וערבים כאחד, צריכים להצביע. זוהי זכות דמוקרטית שאין שנייה לה בחשיבותה. כוונתי הייתה להתריע נגד הצבעה לרשימה המשותפת. זו הזדמנות להתחיל עידן חדש ליחסים בין יהודים וערבים ולאזרחים הערבים של מדינת ישראל. עידן של כבוד, עידן של שוויון,
עידן של ביטחון אישי, של סגסוג, עידן של הזדמנויות, עידן של עוצמה. בני, מה אתה אומר? זה ילך לו? אומר, תראה, אני אומר שהעידן הזה כבר כאן. העידן כאן. ומי שאחראי אגב לעידן הזה, זה לא רק ביבי נתניהו, אלא בעיקר טראמפ, ועוד יותר מזה ג'ארד קושניר. הוא פשוט הפך את המזרח התיכון למקום שפתאום היהודים והערבים הם לא בהכרח שונאים אחד את השני, כולל גם ערביי ישראל, כלומר גם, וביום יום אנחנו רואים שכבר הקשר הטוב בין היהודים והערבים הוא בלתי ניתן להתרה. הרי יש כל כך הרבה אקדמאים ערבים שמעורים בחיים. כלומר, מה שביבי אמר שהוא נפתח עידן חדש, העידן הזה כבר פתוח. כמה יצביעו לו ערבים? הרבה. ותשמע, אני הייתי בשטחים, הייתי בבילעין לפני כמה זמן, ושם הם אומרים, הלוואי שהיינו יכולים להצביע לביבי. זהו. דינה. אני קודם כל אגיד שזה... אני לא יכולה להגיד משהו רע על המהלך הזה, כי זה מהלך שהוא בעיניי בראש ובראשונה מייצר לגיטימציה לאזרחי ישראל הערבים. אבל, יחד עם זה, אני חייבת להגיד שאנחנו כבר כל כך הרבה שנים בסיפור הזה, אז זה לא טראמפ וזה לא... אם יש מישהו שייתן פה צ'אנס, זה ערביי ישראל עצמם. אם הם הולכים לתת את הקול שלהם לנתניהו, מורידה בפניו את הכובע. מורידה בפניו את הכובע. אני מקווה שהוא לא עובד עליהם. אבל את אומרת הרבה שנים בסיפור הזה, כן. ואני אומר, יש פה שוני. כי אנשים אומרים עכשיו, כאילו נתניהו נהיה שמאלני. לא. השמאל תמיד עשה, בא לערביי ישראל והתרפס בפניהם. ניסה לעשות אתם שלום מתוך מקום של חולשה. מה שהיה למשל עם אהוד ברק באוקטובר 2000, זה שהקימו את ועדת אור, וסרסו, ואיפו את אלי קרון מהמשטרה וכו' וכו'. אוי ואבוי, וזה על מה? על מתפרים ערבים. תמיד, כל פעם שהיה עימותים עם הערבים הישראלים, השמאל ניסה לפתור את זה ממקום של חולשה. נתניהו עשה איתם את מה שהוא עשה גם כן עם מדינות ערב המתונות. מתוך מקום של חוזקה, של הצלחה, של כלכלה משגשגת, עושים איתם שלום, וזה ההבדל. עמית. אני חושב שתראה, ביבי מזהה את מה שרואים בסקרי העומק, וזה העובדה שמרבית ערביי ישראל מאוד נהנים מהשלום הזה, ורואים את זה בעין טובה, את ההתפתחויות במזרח התיכון תחת ממשל טראמפ. והוא מנסה לקחת משם קולות. עכשיו, אני לא בטוח כמו בני, כמה, אתה יודע, באמת הוא יצליח להביא משם מנדט או יותר, אבל זה, לי זה קצת מזכיר את מה שראינו בארצות הברית, את טראמפ שניסה לפנות אל השחורים ולמיעוטים. נכון. ובמקומות ששם הבחירות היו תקינות, כמו בפלורידה, ראינו שזה, או טקסס, ראינו שזה מאוד עבד. אני חושב ש... אתה יודע, ביבי מנהיג חזק גם, והוא משדר, אתה יודע, היום הרבה יותר מפויס, אני חושב, מה שהוא היה בעבר, לפחות בתדמית התקשורתית, ובהחלט יכול לעשות שם. אתה רואה את מוד הפאניקה גם בצד השמאלי של המפה, ואתה מבין שהמצב הוא בעייתי. בוא נזכיר, ממשלו, בעצם בעידן ביבי הושקעו המון כספים ומשאבים כן. במגזר הערבי, כמה שהתקשורת לא אוהבת להתייחס לזה, אבל כן, 15 מיליארד, המספרים. 15 מיליארד. אגב, שנייה, בואו נראה, שנייה. בכל מקרה, יש להיות מערכת בחירות מרתקת בעיניי, כי מצד אחד יש לך לא מעט אנשים שהיו מצביעים ליכוד קבוע ואיבדו את הפרנסה בקורונה ומחפשים אוקיי. את השם הראשי בממשלה, מצד שני, יש לך את הכל... רגע, שנייה, ברלה, שנייה, אני רוצה שנראה את ראש עיריית נצרת, אלי סלם. חבר'ה, ראש הממשלה דיבר דברים אמיתיים מהלב. ואני אומר לכם, הגיע הזמן שנאמין במילים האלה, מילה מילה, שאנחנו באמת יכולים לחיות ביחד. טוב, אבל הוא לא פרייר, הוא הציג שם הרבה מאוד דרישות שהוא רוצה. והקפאת הרס בנייה, ולתת לנו לבנות יותר בתים, והעניין של האלימות כמובן בצדק, והזרמת תקציבים. ולנגב. מה? דיבר על הנגב. ובמה עוד כל מיני, כאילו אמר, רגע, רשימת דרישות, רשימת, זה לא שביבי בא פה והערבים, בואו, אנחנו הכנסת תורחים, אהלן הוא עשה עליו, והכל לא מגיע, אחלה. רגע, לא מגיע? זה לא מגיע, אתה יודע שילדים ליד מצפה רמון, שנייה, אבל ליד מצפה רמון יש לך כפר בלתי מוכר, ילדים
קטנים, רכים, הולכים ברגל, בשביל להגיע לאוטובוס, כן, אבל אומר להם, ההסכם הזה הוא דו-צדדי. דינה, ההסכם הוא הסכם בין המדינה לתושבים הערבים, ובין התושבים הערבים למדינה. בוא נגיד משהו על פוליטיקת זהויות, וצריך להגיד את זה, כי אם לא אומרים את זה, אז אנחנו מחרטטים. הערבים בישראל מרגישים כמו המזרחים בישראל, ומה שאמרת קודם, זה מאוד נכון. אז לכן יצביעו ביבי. לכן, כמו המזרחים, יצביעו ביבי. מה שלא ניתן להם זה האלטרנטיבה של באמת מנהיגות אותנטית שלהם, כי המנהיגות שלהם לא הצגה אותם בשנים האחרונות בכלל. אגב, הייתה הפגנה, הייתה הפגנה, יורש לנו אותם. הם לא צריכים מנהיגות אחר משלהם, הם צריכים להיות חלק מהמפלגות היהודיות. אפשר לראות את ההפגנה שהייתה שם? כן, והם עושים את זה בחיי היום-יום, הם לא מחפשים להיות עם הערבים, הם רוצים להיות עם ה... הם רוצים להיות חלק מהחברה היהודית. המטרה הגדולה של השמאל זה לפרק את החברה, הומואים, ערבים, כל המיעוטים שיצביעו להם. זה מה שהם עושים בכל העולם. וכמובן, המטרה של הימין היא לנסות לאחד אותם תחת גג אחת, בטח הימין המתון. אגב, את ההפגנה הזאת שאנחנו רואים של המשותפת ועוד כמה עשרות אנשים, בואו, אם הייתה התנגדות גדולה לנתניהו, אז היו שם באים אלפי אנשים, הגיעו כמה עשרות. זה דבר מדהים. חלק מהסיפור בחברה הערבית, דיברו על זה שבדצמבר 50 אלף ישראלים נסעו לדובאי, לא דיברו על כמה ערבים ישראלים מתוך הנתונים האלה. אוקיי, טוב, בואו נתקדם. נקסט. בניגוד לטענת המדינה שאין בידי הרשות הפלסטינית מנות חיסון לקורונה, התברר שההפך הוא הנכון ו-200 חיסונים הועברו לרשות הפלסטינית על ידי ישראל. הטענה הזאת התבררה בעקבות פנייה של משפחת גולדין לבית המשפט, שם נחשף כי שר הבריאות נענה לבקשת גורמים ברשות והסכים למחווה ההומניטרית. אוקיי, מה דינה? אני אגיד בצורה ברורה, ישראל מחויבת לחסן את ערביי עזה ואת ערביי יהודה ושומרון. ואם לא נעשה את זה, מבחינה בינלאומית זה לא נכון. מכל הבחינות, מבחינה מוסרית, מבחינה בריאותית, מחויבת. אם אתה לא עושה את הדבר הזה, אתה יוצא... זה טשטוש מאורות. לא, זה לא טשטוש של שום דבר. כי גם אנחנו קיבלנו פה חיסונים, לא, אנחנו קיבלנו פה חיסונים בזכות זה שמדינת ישראל הייתה חזקה ובזכות ראש הממשלה נתניהו. שיקבלו אחרי שמדינות אירופה יקבלו. אבל אנחנו, אני מצטרף לדינה כי... כי אין לנו, אנחנו חיים יחד, אחרת הם ידבקו, ידביקו אותנו, ולא יהיה לדבר סוף, אנחנו עושים את זה מאינטרס שלנו, זה אותו ויכוח כמו שעם האסירים. הם חלק מאיתנו, הם חיים ממש איתנו ביחד. צריך לחסן את כולם ודי. הכל זה מפחד מהעולם. עמית. הקורונה זה משבר שהוא גם הזדמנות, ופה יש לך הזדמנות לשפר את היחסים אולי איכשהו אם אפשר, באמצעות הדבר הבסיסי ההומניטרי הזה, ובדיוק כמו שבני אמר פה, זה גם לי ליד הבית יש עובדים בבניינים בתאמה, חלק מגיעים מהשטחים, אני רוצה שגם הם יהיו בריאים ומחוסנים כמו כולם. כן, זה לא באמת שהעבירו להם עכשיו וחיסנו את כולם. מה הבעיה, קרובי? מה הבעיה? בואי אני אגיד לך משהו, בואי אני אגיד לך מה הסיפור. מה, אתה חיית? כשעושים מסר ומתן, דינה, כשעושים... עובדים במסעדה שלך, עובדים... לא, עזבי, המתן חיסונים האלה, זה לא מה שיקצור, אל תספרו לעצמך לפחות סיפורים. לא נותנים להם פנסיות, לא כלום. למה אנחנו צריכים לצאת ככה? אנחנו יהודים. רק בישראל עובדים עשרות שכשעושים מסע ומתן, אם הצד השני לא מתנהג לפי הכללים, אני גם לא מתנהג איתו לפי הכללים. מה הקשר? הצד השני הוא תומך טרור. הצד השני מחזיק גופות. אנחנו במגפה בינלאומית. מה הקשר? 200 חיסונים האלו זה לא מה שישנה. לא 200 חיסונים, צריך לחסן את כולם שם. הרפואה היא מעל הכל. כלומר, הצלת חיי אדם היא דבר שהוא אוניברסלי ולא עושים חשבונות. בדיוק. וגם להגיד על כולם עכשיו שהם טרוריסטים, אני גם חושב שזה קצת הגזמה. ובסך הכל יש פה צעד הומניטרי ראוי, צעד שגם ישראל תקבל עליו נקודות בזירה הבינלאומית, צריך להגיד. אוקיי, אגב, משהו בכלל, אז אוקיי, הבנו לגבי הפלסטינים, מה אתם חושבים? בינתיים קיבלו 200, בסדר. עכשיו, מה בכלל עם המבצע? בסדר. הוא צולח פה את התעלה, לא? הוא עושה פה מהלך מטורף. נתניהו היום פרסם שאנחנו פי 100 מכל העולם. פי 100, לא פי 10, לא פי 20, לא פי 50, פי 100. מכל העולם. אוניה המדינה היחידה שתחוסן, צריך להוריד את הכובע בפניו. לא, אני חושב שאנחנו עוד לא מרגישים את זה, אנחנו עוד לא מרגישים את הדבר המדהים הזה, שיקרה בעוד כמה שבועות, ברגע שהתחלואה פה תרד, ואנשים פחות ידבקו, ויפסיקו, לא ייכנסו לבתי חולים, זה דבר מטורף מה שיקרה פה. טוב, אמרתי, בואו נעבור הלאה. טפו, אל תגיד, אל תגיד, בלי עין הרע. חמסה.
זהו, חמסה, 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 פתאום יצוצו, אל תזדיח. טוב, קוראים כולם לקונגרס, בואו נעבור לקונגרס האמריקאי. יאללה, בואו נתקדם. The gentleman from New York is recognized. Madam Speaker, I now yield 30 seconds to the distinguished gentleman from California, Mr. Huffman. The gentleman from California is recognized for 30 seconds. Madam Speaker, history is watching and saving the receipts. זה שידורך עכשיו מהקונגרס. Today, my colleagues across the aisle must choose which side of a very bright line they want to be recorded on. הייתה הצבעה מוקדמת לגבי הדחתו של טראמפ, והיה רוב להדחתו של טראמפ. הולכת להיות בקרוב הצבעה נוספת. יש מצב שטראמפ יודח הערב. כמה ימים, וזה רק בשביל שהוא לא יכון את עצמו. הרי מה הפחד שלהם? הם א' רוצים לקעקע את מורשת טראמפ, והדבר הזה יעזור לקעקע את מורשת טראמפ. זה לא באמת שכמה ימים האלו משנה להם, זה בשביל להשאיר את החותם. דבר שני, הפחד שלהם זה שטראמפ יחון את עצמו. הרי הם רוצים להאשים אותו עכשיו על זה שהוא הסית לאלימות, ושהוא בעצם אשם בכל מה שקרה, והפחד שלהם זה שהוא יצליח לחון את עצמו לפני שהוא יוצא מהבית. אגב, טראמפ הוציא הודעה מהבית הלבן לא לנקוט באלימות, יש חשש מאלימות, כן. אני חושבת שהבעיה שלו, אבל לפי מה שהבנתי, עוד פעם, כולנו פה נהיינו גאוני ארצות הברית, אבל הבנתי שאם בפעם השנייה הם עושים לו את האימפיצ'מנט הזה, הוא לא יוכל להיבחר ב-2024. וכאן זה בעצם הסיבה שהם עושים, והם יוכלו להמשיך בתהליך. עמית, אתה אמריקנולוג. כן, בדיוק. תן לנו את זה, כן. אני אמריקנולוג. כן, זה בדיוק העניין. בוא נגיד, הבחירות האחרונות, כולם יודעים שהיו שם מסדרים, ואתה יודע, הבחירות הקודמות, 2016, שדיברו על רוסיה, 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 ובסוף שלוש שנים ועדת חקירה, שהשפיעה גם על בחירות האמצע, כן, שהדמוקרטים השיגו רוב בקונגרס, ובסוף גילינו שהיו כמה בוטים שמאוד השפיעו. בחירות האלה שאתה רואה בעיניים איך מביאים מזוודות באמצע הלילה, ככה במחשכים, וזה לא נחקר אפילו. יודעים מה קרה פה, ולא רוצים שטראמפ ירוץ עוד פעם, כי יש לו כוח ייחודי בשכנוע ובפופולריות. האיש הזה שהוא סמל של אמריקן אקספשיונליזם, מה שנקרא, וברור שהם רוצים פשוט, בעצם... פשוט רוצים שהבינוניות תחזור ותשתלט. בדיוק. זה העניין שטראמפ, עם כל הרע והטוב שלו, הוא היה יוצא דופן. וזאת הבעיה, שהעולם לא, בימינו לא מסוגל לקבל יוצא דופן עם כל הפוליטיקלי קורקט שיש היום בעולם. אוקיי. ואני אוסיף שאם אני חוזר להיסטוריה, אז אני זוכר ששרפו את הרייכסטאג, היה איזה אחד, קומוניסט אחד, ואז ניצלו את זה בשביל ככה להוציא את כל הקומוניסטים. נכון. אני זוכר גם מה היה בסין עם הפלון גונג. אני חושב שזה יכול, עלול להוביל לאלימות. מי שאשם, מי שפרץ, מי שנהג באלימות, הוא צריך לתת את הדין. ואני אגיד לך עוד שני דברים. א', כל המוסר היחיד שיש לשמאל זה מוסר כפול. כי 10 חודשים אמריקה בערה. פרצו תחנות משטרה, פוליטיקאים מהשמאל הסיתו לאלימות. אני לא מדבר על זה ש4 שנים הם עושים הכל נגד טראמפ, קוראים לרצוח אותו, קוראים להפיל אותו, את כל הדברים האלה. זה כן, בפני עצמו נורא, אבל זה בסדר, כי זה מהצד הנכון. ברור. אז אנחנו מכירים את זה, עמית. אנחנו מכירים את זה. פוליטיקה. יש לנו את זה פה, אנחנו מכירים. ובסוף אני מקווה שאמריקה לא תהפוך ל-one state party, ל-one party state. תפסיקו כבר להשוות בין ארצות הברית לישראל. לא, אסור להשוות, אנחנו משווים. יש נקודות השוואה. אנחנו משווים רק למדינות אי. רק למדינות אי אנחנו משווים. אחרי הפרסומות נמשיך, ביי. אנחנו הפטריוטים, מ9-10, כבר 9:24. בואו נמשיך. שוב, תקיפה הרביעית במספר שמיוחסת לישראל, הפעם במזרח סוריה, בגבול שבין סוריה לבין עיראק. השונה בפעולה הלילה הזה, שמדובר ב-18 מטרות שהותקפו בו זמנית. דבר חריג, ישנו גם שיתוף פעולה כאן בין כנראה שתי מדינות לפחות. עצם העובדה שמדובר בשטח כל כך מרוחק, שטח שנמצא בשליטת המיליציות האיראניות, הוא זה שמביא לתקיפה הכל כך מסיבית. כנראה שגם מנצלים מי שמנצל את זה, את הימים האחרונים של נשיא ארצות הברית טראמפ. ולפי הדיווחים מסוריה, לפחות 5 איראנים נהרגו במתקפה הזאת, כמה נפצעו. אנחנו ממשיכים ועוקבים. טוב, ראש הממשלה ממשיך להתעסק בענייניו הפרטיים. איך אומרים? משהו קרה לו בשבועות האחרונים, בשעות האחרונות, וחבל. טוב, מה נגיד? אנחנו תומכים בממשלה, כל הכבוד. לא יודע, רבותיי, תגיד, מה אתם רוצים להגיד? מה קרה לכם? מה זה הפטפטת
הזאת. נו, מה אפשר? מה יש להגיד? יחי נתניהו. הופה. עמית, אתה רוצה להוסיף? זה לא אנחנו. תשמע, בוא נגיד ככה, האיראנים לפי הדיווחים האחרונים מעשירים אורניום ובעצם משדרים לעולם עכשיו, עושים שרירים לקראת ממשל ביידן, שהם מצפים שהוא יתכופף, כמו שראינו עם ג'ון קרי ועם אובמה. וזה, אתה יודע, לא צחוק, וזה אומר שהכוחות שהספקנו לעשות איתם שלום צריכים להתאחד חזק נגד איראן, שבאמת ירדה על הברכיים שלה. אם טראמפ היה נבחר, הם היו ככה באים על ארבע להסכם, ועכשיו הם מרגישים מועצמים עוד פעם. אז הגזרה לצערי, אני לא חוזה שהיא תתקרר בשנה הקרובה, בטח. אני אומר בהקשר הזה, גם כן מה שאמרתי על פחריזדה, שחיסלו אותו, וכולם מיד באולפנים דיברו, רגע, זה בעצם לא יעצור, וזה לא ישנה באמת את התמונה, וסתם חיסלו אותו, אתה זוכר את כל הדיבורים האלו, ינון, כאילו, עכשיו, אם זה לא עוצר את התמונה, ואני אומר, יש משהו מאוד מאוד פשוט ומאוד מאוד ברור באתוס הציוני. והאתוס הציוני, שבעניין הזה, אגב, טראמפ הוא מאוד מאוד ציוני, אומר דבר מאוד פשוט. אם יאיימו עלינו, אנחנו נחסל. וזה מה שקורה פה, זה בכלל לא משנה אם זה עוצר את התוכנית או לא עוצר את התוכנית, כי נכון, במקום מדען אחד יבואו מדענים אחרים. יש משהו מאוד מאוד פשוט. אגב, צריך להזכיר, גם לא רק בצפון, בעזה גם ירו היום על איזה דחפור שעובד שם. הנה רואים את הכדורים שפגעו בחלון של איזה דחפור שעובד, ונראה אולי ציוץ של יוסי יהושע. כתב ידיעות אחרונות, התקרית בעזה חמורה, צלף ירה לפחות ארבעה כלים שפגעו באופן מדויק בשמשת הדחפור הצהלי, ירי במטרה להרוג שכמעט הצליח. למרות המגעים להסדרה גדולה, צהל חייב להגיב בעוצמה. טוב, בוא, צריך כנראה, הצפון זה כנראה קצת איום יותר גדול. אני יודעת שאני בורה בענייני ביטחון, אלק, אבל אני באמת שואלת, איך השתנה הסיטואציה הזאת שהיו את התקיפות האלה, ואף אחד לא היה מדבר עליהם, ובאמת היה להם דממה, אף אחד לא היה אומר שזה אנחנו, היינו מכחישים. מי אמר שזה אנחנו? כולם מדברים על זה. לא, זה דעה מקצועית. יוסי כהן כראש מוסד, כולם אומרים את זה, הוא הוביל שיטה מקצועית, לא בכלל עניין פוליטי. ואנחנו צריכים להגיד, כן, כדי שיפחדו מאיתנו, וזה מה שאני אומר, זה האתוס הציוני, שידעו שמאיים עלינו מחוסל. אני היום שמעתי את אהוד ברק אומר, חדל פתק. אהוד ברק, די. כן, היום הוא אמר. אם הוא אמר, אז בסדר. בני, רצית להוסיף משהו? מתקל. עמית. אחד הדברים, אני חושב, מאוד מפיינים את החוכמה הפוליטית של נתניהו, זה שהוא לא נותן לשמאלנים להגיף אותו משמאל, זאת אומרת, יש את הפרובוקציות וטילים לפעמים שטסים לפה, שעפים לפה, סליחה. ואתה יודע, הוא לא מכניס צבא, הוא כן משתמש ברטוריקה חריפה, כן צהל מגיב נקודתית, אבל במובן הזה הוא לא נותן איכשהו להגף אותו, וזה מהניסיון והחוכמה הפוליטית שלו, אני חושב, שהוא מבין את הגבולות, הוא מבין את החוזקות שלו, והוא לא רוצה להסתבך בדברים מיותרים. כן, השיטה של נתניהו זה תמיד everything you can do, I can do better, לכל הכיוונים, גם בכיוון של לא ללכת יותר מדי להתלהם. טוב, 5:30 בבוקר, 6:00 בבוקר ברחוב בלפור בירושלים, הגיעו הפעילים האלה של בלפור ופשוט עשו רעש לאנשים, העירו אותם, שמשמור ויציל, ברלה. אני אתמול ראיתי סרטון שפרסם יאיר נתניהו באינסטגרם, אוקיי? של תושבת שמגיעה ומתחננת, ואז אני מסתכל, זה מישהי שאני מכיר אותה. אתה יודע, לפעמים אתה רואה כל מיני אנשים שאתה לא מכיר, אתה אומר, אולי הם ביביסטים, אולי הם אלימים, אולי הם בבונים, או כל מיני דברים כאלה. אישה שאני מכיר אותה מרחביה, אישה אמריקאית, עלו פה לארץ, אנשים מבוגרים, קנו דירה ברחביה, בשכונה הכי זה, היא פשוט מתחננת שם על איזה מפגינה. אל תצריכי לי מגפון, היא מתחת לחלון, אני לא יכולה לישון, אישה בת 60 פלוס. ומה היא אומרת לה? כלום, המדינה שלנו בסכנה, וזה מה שמעניין אותך, אם לא תשני בלילה, אתה רואה פשוט את האטימות הזאת, אין בזה לא ערכים של השמאל, לא של דאגה לזולת, לא כלום. בוא נשאל את זאת שהאנשים האלה ירקו עליה, צריך לזכור, כן, הלכה לתמוך בהם וירקו עליה, כי שביס, כן, בבקשה, תסנגרי עליהם. אני לא אסנגר עליהם, אני ברור שחמש בבוקר זה לא הזמן, אבל ההפגנות האלה בסופו של דבר, הם באמת כמו שצפינו, התמוססו, נעלמו אל חידלון, הם לא משמעותיות בבחירות האלה, אין להם שום אפקט. והדרך היחידה של האנשים האלה עוד להישאר איכשהו פה, אפילו בפטריוטים, כדי שמישהו ידבר עליהם, זה להגיע בחמש בבוקר. אני לא אגן עליהם, אבל אני מגן עליהם. אני חושב שיש אפקט, שהאפקט הוא פשוט הפוך, האפקט הוא...
האפקט הוא שזה מוסיף מנדטים לביבי. כל הפגנה כזאת מוסיפה לליכוד עוד מנדטים. כי זה פשוט מזעזע לראות את הדבר הזה. זה כמו איזה ילדים בתנועת נוער שמשקים את השכנים. זה נראה ככה. אני חושב שאתה יודע, אני למשל גר בתל אביב ויש לי שכן שמתקשה להשכיב את הילד שלו בימי חמישי ושבת בגלל הרעש, הוא לא מת על זה. צד שני, יש פה באמת הווי כזה, אני מכיר לא מעט חבר'ה שגם עלו לבלפור וזה נהיה מין סמל של הדור הזה, זה מרדנות כזאת. אני אנצל את העובדה שבן יושב לצידי בשביל לצטט את ויקטור, את ויטור הוגו, שאמר וברולה לפק חייל אמור. אתה רוצה שלום, תיצור אהבה. יפה. אני חושב שיותר טוב שננסה לאחד ופחות לשנוא אחד את השני. זהו, אפשר להמשיך? ככה זה יאב. וואי. כן? מצא חן בעינייך? זה רכש. יאללה, בואו נמשיך. נקסט. יפה. A lighthouse in the storm. We already there. I mean, we... And feel what the citizens of Israel, of Sderot, feel when they're attacked by 530 rockets in one day. Can you tell us it's not working, it's not working. Let me finish my sentence, please. טוב, הקרב בין בנט וסער התחיל, זה עלה באיזה ערוץ לא רשמי של ימינה, כמה האנגלית של בנט טובה וכמה היא גרועה של סער. תגובתכם רבותיי, עמית לוינטל, בבקשה תתחיל אתה. טוב, אתה יודע, זה בעצם הפורטה של ביבי, האנגלית, הייצוגיות, איך הוא נראה בזירה הבינלאומית, שאנחנו רואים כל קמפיין, ובנט במובן הזה היחיד שנותן לו פייט, אתה יודע, אפשר להגיד היום מכל ה... בעצם הוונאביז, מכל אלה שקוראים תיגר. יחד עם זאת, גדעון סער יצטרך בהחלט לעבוד על העניין הזה, כי הוא עושה רושם, לפי מה שאני מרגיש ושומע, מסתמן בעצם אלטרנטיבה המרכזית, שבסוף תשתה את הקולות של מחנה רק לא ביבי. מי, סער? אבל בכל מקרה, זה אחלה, אני צחקתי, וזה מה שחשוב. עוד הייתם עם השעשים. לא, אבל אני צחקתי מהערכה שלך. באמת שני ליצנים, אבל ליצנים מסוכנים. ליצנים שצריך לא להיות שעננים מולם. זה פשוט, הם אנשים חידלי אישים. אני מקווה שעם ישראל רואה את הדברים האלה, לא רק... ומבין שאי אפשר להפקיד את המדינה בידי שני אנשים כאלה, חידלי אישים. שנראים כמו סתם, זה, כלום. זה בעצם מה שכואב לי להגיד בזה, זה שאני נאלצת לחלק את המנדטים שלנו בין לפיד, בין סער ו... אין לכם מנדטים, דינה, מה זה המנדטים שלכם? זה מה שנשאר מהמנדטים שלנו, וזו החלוקה, ועכשיו באמת כל השמאלנים מצפון תל אביב צריכים להחליט סער או... או בנט. ואז באמת זה רלוונטי אם בנט מדבר יותר טוב אנגלית או לא מדבר יותר טוב אנגלית, שזה גם היה סוג של כאילו לדרוך לגדעון סער. לא אהבתי את זה, לא עושים כאלה דברים. זה... מי שעשה את הדבר הזה, לא לעניין. ברק רביד כתב היום ציוץ, אם אתה מצטט אותו. אני חושב שאת חסר לנו הומור וכלילות בפוליטיקה. הכל ממלכתי, כבד, מיושן. בזמנו מדלן אולברייט, מזכירת המדינה לשעבר, אמרה, פוליטיקאים מתקשרים עם כלים של המאה ה-19 ורעיונות של המאה ה-17 או משהו כזה, אני לא מצטט במדויק. אני חושב שצריך לעשות את הפוליטיקה קצת יותר כיף, קצת יותר פן. רואים בסרטונים של ביבי שהוא אלוף בזה כמובן. ואני חושב שגם פוליטיקאים אחרים צריכים קצת לצאת מהכבדות. לא נורא קצת להכניס ליריב לפעמים בצחוק. זה בסדר, זה לא אלימות. ברק רביד כתב היום ציוץ יפה. אם מותר לצטט אותו פה באולפן ערוץ 20, הוא כתב, כן, הוא כתב, גדעון סער עומד בראש המפלגה שבנט תמיד חלם לעמוד בראשה. וזה כל הסיפור. כן, אבל לא יודע, אני לא קרוע על זה, כי בסדר, אבל מצד שני, אנחנו נהנה שהם רבים אחד עם השני, לא? כן, אתם תהנו לגמרי, אתם תהנו מבסוטים. זה נחמד, בסך הכל. תראו אגב את השלטים שמעלים עכשיו המועמדים, אומץ, יכולת, דרך, יושר, ביטחון, תקווה. יש עוד? יש עוד אחד? הנה, אחדות, יציבות, ממלכתיות. מישהו כתב חומוס, צ'יפ, סלט. שוחד, מרמה, הפרת אמונים. זה אותו קמפיינר, עושה לשלושתם. למה כל הזמן שלוש? כרגע אין פה גושים בשני הצדדים. זה יותר נראה כמו שלשול, פרדון מי פרנץ'. כן, עדיף. יש שם שתי מפלגות שלא עוברות אחוז החסימה, יעלון ושלשול. לא, אבל זה אפרופו מה שאמרת, על המאה ה-17, אתה יודע, זה הכל שבלוני. בסדר, טוב, יאללה, בואו נתקדם. לא יכולתי להשלים עם העובדה שאני פוגש אנשים, עובדים כל כך קשה, ובסוף
נשארים מתחת לקו העוני. ולכן נלחמתי על העלאת שכר מינימום. קבעתי דגל, אמרתי $1,000 שכר מינימום. זה היה אז 4,600 שקל. ועשינו זאת. והפלא ופלא. צמצום באבטלה, יצירת מקומות עבודה. ההחלטה הזאת עזרה למיליון איש לשנות את המציאות שלהם. אני לא השלמתי מעולם עם שום מציאות שהגעתי אליה. כן, אני אלף לראות את זה. כן, טוב, הוא הודיע היום, אמיר פרץ, שבכנסת הבאה הוא לא יהיה. הוא רוצה להיות נשיא, אבל בכנסת הוא לא יהיה. כן, בבקשה. כנראה שגם נשיא... גברתי השמאלנית. כן, כנראה שגם נשיא הוא לא יהיה. זה לא גברתי השמאלנית, זה גברתי חברת מפלגת העבודה מזה עשור יותר. התמודדת מולו, דינה. כשהתמודדתי מולו, נכון? התמודדתי מולו. ואני אגיד יותר מזה, בנעוריו הוא היה... נעוריו, כשהיה צעיר יותר, הוא היה השראה בשבילי. גם בשבילי, רק שלי. באמת, באמת. ולראות את מה שנשאר מהמפלגה הזאת, שהיא המפלגה שלי, עד לרגע זה אני חברה בה. מצוין, מצוין שלא נשאר שום דבר מהמפלגה הזאת. למה אנחנו צריכים את זה? לא נכון, בני, זה לא נכון. את הנוסטלגיה. אנחנו לא... זה טוב. אם היא... אם המפלגה הזאת נקברה תחת הריסותיה שלה, זה בגלל שזה היה ראוי שזה יקרה. אני חייבת להגיד משהו, בבקשה, ינון. אני רוצה להגיד כן. שהמפלגה הזאת, באמת בהתגלמות הזאת שלה, היא לא נכונה, אבל מפלגת הלייבור הישראלית, מפלגה שאמורה לייצג את העובדים, את האנשים היותר עניים בישראל וכו', שזה הכלי באמת האמיתי שלנו, שיכול לייצג את האינטרסים הכלכליים והחברתיים שלנו, זה שהיא לא נמצאת, שאין מפלגה כזאת. אני לא חושבת שהיא צריכה להיות המפלגה של רק הקיבוצניקים והמושבניקים. זה עצוב, זה לא דבר טוב. וגם שמאל ציוני אמיתי, שימי נקודה בבקשה. אני חושב, אני חושב שהסיפור של אמיר פרץ קצת משעשע בעיניי. כל הקריירה הפוליטית שלו הוא נאבק חברתי, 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 מה שכולם יזכרו לו זה רק את כיפת ברזל. נכון. זאת אומרת, יש פה משהו, אתה מכוון למקום מסוים ובסוף המציאות לוקחת לך למקום אחר. אחד האנשים המשמעותיים בפוליטיקה הישראלית, צריך להגיד, מהאנשים שמביאים ומוציאים בזמן עוד בימי רבין, ונשאר פה עם כוח, היה לו את הקהל שלו, את האנשים שלו, יחד עם זאת תמיד צריך לזכור ששום דבר לא הוציא מיליונים מעוני לאושר כמו קפיטליזם. אז מאבקים חברתיים צודקים ואיפה שצריך לעלות שכר ודברים כאלה בסדר. זה נכון, עמית, עמית, זה נכון. בוא לא נשכח את האמת. ויחד עם זאת, אני הרצתי גם כן את אמיר פרץ בנערותי, ומאוד. ואני זוכר ב-2006 שהוא נבחר לרשות מפלגת העבודה, ממש הרגשתי כזאת שמחה גדולה בלב, אני חושב שגם כן בן אדם שבאמת היה מונע מאידיאליזם גדולים, לא מסכים איתו על הדרך הכלכלית, והתקשורת הישראלית גם כן עשתה לו עוול. הסיפור הזה של המשקפת, למשל, יש הרי תמונה גם כן לאריק שרון, שלקח את המשקפת והסתכל, ולקח לו כמה שניות לראות שמשקפת צבאית לוקח לה כמה שניות עוד שהיא מתאפסת, והוא ראה שזה שחור. אבל לאמיר פרץ כולם הזכירו את המשקפת, לאריק שרון אף אחד לא הזכיר. עשו לו גם כן עוול כל השנים האלה. אוקיי, טוב, בואו נתקדם. מי צייץ? אבי אלאו, 12 גברים, תראו לנו את התמונה, 12 גברים ואף לא אישה אחת, תגידו אנחנו במאה ה-19 או במאה ה-21. אפשר לראות את התמונה בבקשה? תודה רבה. אלה המועמדים, ראשי הרשימות לכנסת. למה שמו את ביבי בצד? לא יפה. ליצמן במרכז. טוב, יש פה ככה, כפי שאפשר לראות אין פה אף אישה. דבר על מזרחי. יש פה מזרחי וחצי. בקושי. שזה דרי וגדעון סער. יש פה ערבי אחד. יש פה הומו אחד. בקיצור, אנחנו צריכים לבחור בין גברים לבנים, עשירים, מסתכנים וצבעים. תראו, פשוט מי שחכם לא הולך, זה מראה שנשים הן חכמות. פשוט כאילו, אז הן לא הולכות לפוליטיקה. הלוואי שזה היה ככה. לא, יש את זה. כאילו, מה הכבוד הגדול ללכת למפלגות שבסוף לא מעוברות את אחוז החסימה? בשביל מה? הרי האדם היחיד שמתאים להיות בעצם הבטוח זה ביבי, אז כל היתר זה כמו ליצנים כאלה שעושים מעצמם צחוק, ואדם, אדם, אדם שפוי לא ילך להכניס את עצמו למקום הזה. אוקיי, טוב, אגב, יש... אני חושב, הייתי רוצה לראות עוד נשים בהחלט, אתה יודע, היה לנו את הילד שקד קצת, ועכשיו מרב מיכאלי שעושה קולות שרוצה ככה להיות בראש מפלגת העבודה, ובהחלט אני רוצה לראות עוד דמויות כאלה, יש לנו הרי... בכלכלה, אתה יודע, כל כך הרבה דמויות נשיות חזקות, ובכלל בחברה שלנו, חבל מאוד שהן לא נמצאות יותר גבוה ומנהיגות מפלגות.
זו דעתי. בגרמניה מרקל תעזוב אחרי 12 שנה ומי שתחליף אותה זו גם אישה. טוב. אנחנו עדיין חשבים מאוד. רבותיי, הזכרתם את הילד שקד, בואו נראה, כי היא הייתה אצלנו הערב פה בתוכנית של הראל ו... הייתה פה, נו... ליטל, ליטל הייתה היום. אז בואו נראה קטע מהדברים של הילד שקד. אני לא אגיד מה היה בשיחות הסגורות. תגידי, למה לא? אני מכבדת שיחות סגורות, ואני מעדיפה... אז מה הכל? הכל היה על כיסולוגיה? ואני מעדיפה לא להגיד את זה, אבל בגדול הכל היה ויכוח על שלושה מקומות בעשירייה, או ארבעה מקומות בעשירייה. זו הסיבה לפיצול, ובעיניי זו סיבה רעה. אני חושבת שזה נגד... היא מדברת על סמוטריץ' כמובן, שבעצם מה שהיא טוענת זה שכל הוויכוח זה על בן אדם אחד בתוך העשירייה. זה לא על זה היה הוויכוח. איך אתה יודע? אני יודע. מה, אז על מה הוויכוח? הוויכוח מה יקרה אחרי הבחירות. הם לא יכולים לשכתב את ההיסטוריה, והם לא יכולים לשכתב את מה שקורה. דבר ראשון, ההיסטוריה אומרת עליהם, חובת ההוכחה עליהם, הם אלה שפיצלו את הציונות הדתית ב-2019. הילד שקד ונפתלי בנט שפיצלו את הציונות הדתית, היום אני רואה כותרות שלה, סמוטריץ' מפצל את הציונות הדתית. איפה הבושה? זה דבר ראשון. דבר שני, הוויכוח הוא מאוד מאוד פשוט. מה יקרה ביום שאחרי הבחירות? בנט רוצה ללכת לגוש רק לו ביבי, להקים ממשלה יחד עם יאיר לפיד ועם רון חולדאי ואופר שלח ויעלון וכל מתנגדי נתניהו, כמובן, אולי בראש שר או בראש מישהו אחר, וסמוטריץ' הוא בגוש של ביבי. אוקיי, גוש הימין של ביבי, ועל זה השאלה. גם הציונות הדתית... אתה בעד שהוא יפרוש? לגמרי. הוא צריך לפרוש, לאחד תחתיו את הבית היהודי, נקווה בראשות חגית משה. אבל הסקרים לא היו עוצמה, טובים אתמול. יחד עם עוצמה, יחד עם נועם, להקים מפלגה חרדלית, מסודרת כמו שב-2019, בסבב א' הם התמודדו. והם קיבלו 5 מנדטים. 5 מנדטים. אוקיי. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות, נמשיך אחרי זה. ביי. אוקיי, אנחנו הפטריוטים, 9-10, בואו נתקדם. וואטסאפ בלחץ. בימים האחרונים ישנו גל נטישה של משתמשים שעוזבים את הפלטפורמה ונוערים לרשתות חברתיות כדוגמת טלגרם וסיגנל. זאת על רקע עדכון מדיניות הפרטיות של החברה. כעת וואטסאפ יוצאת בקרב הסברה ומנסה להבהיר למשתמשים כי המידע עדיין נותר מוצפן, למעט התכתבויות עם עסקים. טוב, זה בעצם פרטיות שכל מיני אינפורמציה יכולה, לפי מה שהבנתי, לעבור לפייסבוק, ולכן אנשים לא אוהבים את זה, ועוברים... מה אתה, אני בעד דווקא, אני אוהב את זה, ביזור הסמכויות פה. לגמרי, דבר ראשון... המפלצות האלה יש להם יותר מדי כוח. בדיוק, פייסבוק עברו על כל הכללים, אני יודע את זה כאיש פרסום, הרי אם אתה רוצה לטרגט קהל מסוים, אתה יכול לטרגט אותו ברגע ולעקוב אחריו, ובן אדם אחרי זה יראה את הפרסום שלך בכל חור, וכל משרדי הפרסום עושים את זה, ולפעמים אתה מרגיש גם כן קצת לא בנוח, כאילו אתה האח הגדול ואתה עוקב אחרי אנשים, הם פתאום נזכרו להיות דמוקרטיים, וערכי החופש של שמירה על זכות הפרט וכולי וכולי, זה לא באמת מעניין אותם. עכשיו, אני מכיר הרבה חברים שלי שלא רוצים שהילדים שלהם, למשל, יתכתבו בוואטסאפ. מעבירים אותם לסינגל בגלל זה. למה? מה יש בסיגנל שיותר טוב? יותר מוגן. כן? יותר פרטיות, שומרים על הפרטיות. עמית? כן, אני חושב שיש... זה בעצם הסיפור הגדול של הדור שלנו, החדירה של הביג טק לחיים שלנו. לא תראה אף בן אדם היום שלא נמצא בטלפון, אפילו הצלם שלנו כרגע בטלפון, וכל מי שנמצא באוטובוס בטלפון, וככה כל האנושות. וכמובן, הכוח הולך ונעשה יותר ויותר ריכוזי, יותר ויותר בידיים. האיום היחיד שהיה על חברות הביג טק זה אחד שקוראים לו טראמפ. הם בעצם, שתבינו את המציאות היום, אוקיי? הבוס של הפוליטיקאים באמריקה וגם בעולם זה פייסבוק. אם פייסבוק רוצה, יכולה להעלים אותך, יכולה להראות מידע שלילי עליך. וזה לא רק דמוקרטים, גם כמעט כל הרפובליקאים חייבים יחסים טובים עם גוגל ועם פייסבוק. אני יש לי יחסים מאוד טובים, אין לי מה להסתיר, מה יש לי כבר להסתיר? כאילו רוב בני אדם, מה יש להם כבר, איזה סודות גדולים יש להם? זה לא קשור, מה זה קשור? זה לא קשור ללהסתיר. עצרו לביבי את הבוטים ביום הבחירות, ושפייסבוק ישראל עודתה שהיא מעלימה פוסטים של איתמר בן גביר, למשל, שהיה מתמודד לכנסת והוא שילם המון כסף. הם שולטים בפוליטיקה? אוקיי. טוב, בואו נתקדם. הם שולטים, הכוח, והם יותר, הם האנשים הכי חזקים היום בעולם, ואפשר להגיד בהיסטוריה האנושית, הכוח שיש לאנשים, לצוקרברג ולשמיט ולכל האנשים האלה. אנחנו, כשהם יפלו, אנחנו נרים לחיים. יש לא פחות מ-14 אנשים שנמצאים בטרנזישן טים של ביידן, בקבוצת מעבר שלו, ויהיו בעמדות מפתח בממשל שלו. יאללה, בואו נתקדם. מי צייץ?
ציון אנוס, בהודעה רשמית על הצטרפות עומר אצילי למכבי חיפה, השחקן מתנצל, אבל לא על פרשת הנערות הקטינות, אלא על כך שבמהלך חגיגות, כששיחק במכבי תל אביב, אושר מכבי חיפה חיזבאללה. סדרי העדיפויות של הקבוצה שהייתה הפעם המובילה בכדורגל הישראלי, עקומים לגמרי. אני קורא לציון אנוס, האחראי על הפוליטיקלי קורקט של הטוויטר. ואני קוראת ליד. הוא מחנך אותנו על מה הוא צריך להתנצל, על מה הוא לא צריך להתנצל. אצילי הזה צריך לעוף הביתה. אני קוראת ליעקב שחר לתת לו בעיטה ולהעיף אותו הביתה. למה? כי יעקב שחר הוא בן אדם מוסרי וערכי. נו, ואצילי לא? למה? כי הבן אדם הזה נו. אנס, כנראה, די, בחורה, נו, די, זה, טינה. איזה, את עכשיו, זה דיבה. אבל יכול לתבוע אותך. המשטרה קובעת שאין אבו חשד לפלילים. לכאורה. זה לא נכון. קודם כל, זה לא נכון. מה זה לא נכון, אינון? זה לא נכון. זה שקר, זה עלילה דם. זה מעניין תמיד שאנשים מהשמאל אוהבים לפטר אנשים. אנשים שהם בעד עבודה. תמיד לפטר אנשים. בני, שנייה. לא אנס, אלא קימו, לא יודעת מה. כי אין יחסי מין בהסכמה. עם מישהי שהתחילה איתו, ופרטתה איתו, ופרטתה בהסכמה. זה אגב, אומר לך, אתם פוגעים בנשים. המשטר הפוליטיקלי קורקט הזה פוגע בנשים. אחרי זה בוסים לא רוצים להביא נשים כעובדות, כי אוי ואבוי, אם הוא יגיד לה איזה משהו, אז יגידו, לא רוצים... בסופו של דבר פוגע גם במאבק בהטרדות המיניות. בני. תראו, בני. מה? לא, לא, זה אדם מומחה לספורט. תראו, אני חושב ש... יש פה סוגיה, כל אחד יש לו גם או אחות, או אתה יודע, או בת, מישהי, ואתה אף אחד לא רוצה שילדה שלו בת 15, זה יקרה לה. עכשיו, יחד עם זאת, ועומר אצילי עשה מעשה שלא יעשה, אבל הדיון פה הוא נגוע בצביעות. בדיוק. צריך להגיד את האמת. יש היום מלא נערות צעירות שהכדורגלנים הם, אתה יודע, זה שאיפה שלהם, הם רוצים להגיע, הם מגיבות להם באינסטגרם, הם רוצים לפגוש אותם. עכשיו, עומר אצילי לא נהג אולי בסדר, וגם דור מיכה איתו, זה נכון. הם נפל פגם מוסרי במעשה שלהם, אבל צריך להגיד, הם לא שום פגם פלילי, ובוא נשמע גם ביום מן הימים את הגרסה שלהם. יחד עם זאת, בתור אחד שקצת מכיר את עולם הספורט. אני פשוט לא מאמינה שאתה אומר את זה טדי. וכולנו נגד אונס. מה זה הדיבור הזה? לא, אני לא מצדיק אותם, אני רק מסביר את הסיטואציה. לא לבוא ולהגיד שבגלל שיש נערות בנות 15 שמעריצות אותך, אז אתה תלך ותעשה, תקיים יחסי מין. אז לבטל אותה קריירה? אז נגמר הקריירה? כן, תהיה לה דוגמה. אני לא מצדיק אותם. אני לא מצדיק את מה שהם עשו. אני אבל מבין את העולם הזה של הפיתויים. שעורב בפניהם, הוא עשה פה מעשה שלא יעשה, שלא תביני אותי. מה זה צביעות בדיון? אבל יחד עם זאת, ההתעממות הזאת, אני מבין את הפיתויים שיש בעולם הזה. אני רואה גם מה קורה בעולם הספורט בעולם. אבל מה זה? זה נותן לו לגיטימציה? כדורגלנים בחול עושים מעשים מזעזעים לא פחות. עדיף, אני חושב שאנחנו פשוט חיים בעידן שכמו בימי הביניים, זאת הדעת החדשה, שאסור לפתוח את הפה. עדיף שלא תפתוח את הפה, כי אחר כך עליך יתנפל. אני יודע, אבל אני לא אכפת לי כבר. זה לא בימי הביניים, אז צריך לציית, לשמוע, להתפלל שלוש פעמים ביום. עכשיו, מכבי חיפה היו עודים שהתאבדו. I can't keep silent in light of how my country Thank you, has changed Speaker. Her face. Our rise in support of the impeachment. Won't It's quit trying simple. To remind What her we saw in her January ears, 6 was a I'll person, sing my cry the United States, until she opens her eyes. טוב, ואהוד מנור הגיע לקונגרס האמריקאי. אין לי ארץ אחרת. מה, זה שלכם? לא, זה... מעניין איתה. לא, רגע, אני חייב להגיד בתור מי שמומחה לשירה. בתור מי שמומחה לשירה. בתור אינטלקטואל. שהיא אומרת, the great Israeli poet, זאת אומרת, אפילו אהוד מנור לא היה חושב שמגיע לו התואר הזה. זה מצחיק, היא ניסתה לעשות משהו טוב, אבל זה נהפך לפרודיה. מה גם שהיא חוזרת, היא חזרה לפני בערך כמה חודשים, היא עשתה, ציטטה את אותו קטע בנאום אחר על משהו אחר. כנראה שהיא מכירה רק את השיר הזה, אני לא יודע. יש לה הרבה חברים ישראלים. אתה יודע, עם בוגשת. ננסי פלוסי, למי שלא יודע, בשנה האחרונה לבד, הספיקה בפברואר לחגוג ולקרוא לאנשים להיות בצ'יינאטאון, כשהקורונה כבר הייתה שם, הרבה אחרי שטראמפ אסר על טיסות מסין להיכנס לארצות הברית. היא לאחרונה נצפתה, מצלמות קלטו אותה שהיא הולכת להסתפר אצל הספר בזמן שהיא ככה תומכת בסגר נוקשה, היא עקבה את ה-2,000 דולר לאנשים. חייבים לצאת לפרסומות. תודה, עמית. יאללה. תודה. פרסומות אחרונות. הסתלגותו של זקן המקובלים, הרב יצחק כדורי.
פלסטין יש עין. נעקים לעיר פרן יעקום מן היווייקיה. השם יעזור לברך אותנו לחלום את הגאולה בעזרת השם. זהו, היה לנו חשוב להזכיר אותו. ועכשיו יאללה תקתק. כן? אפשר? מי שחושב שבימין אין אינטלקטואלים, אין אנשים וכולם בבונים, אז זאת התשובה. בר עלה, דבר. אני אנצל את השניות שנותרו לפנות לאזרחי ישראל, לקריאה שהיא אולי די בנאלית, אבל בזמן הזה היא כל כך, כל כך חשובה, ואני אומר אותה מהלב, תקנו כחול לבן, תחזקו את העסקים הישראלים, תקנו בחנויות קטנות, לא רק ברשתות גדולות, שאתם קונים ברשת קטנה, בחנות קטנה, אתם דואגים לאבא שיוכל לקנות סנדלים חדשות ואופניים לילדים שלו, כחול לבן. בני. ככה, מי שחושב שהימין יש בו רק בבונים ואין אינטלקטואלים, אז זאת התשובה. כתב עת יהי, זה הגיליון השלישי שלו, ואני לא, זהו חמש, הוא גיליון ל-15 שנה להתנתקות, המון שירה, סיפורת וכו' וכו' וכו', והעורכת שלו, אחת העורכים שלו, זה הבת שלי. תלילה. אז אני רוצה לנצל באמת את יום הסתלקותו של הרב הצדיק, זכר צדיק לברכה, הרב כדורי, ולהזכיר לחלק מהאנשים שדיברו פה בשבועות האחרונים, כמו אלי אמיר, שזו גם חלק מהדת שלנו והתרבות שלנו של עדות המזרח, זקן המקובלים, כותב הקמאות, כל מה שבעצם הוא חלק בלתי נפרד ואינטגרלי ממה שאנחנו האיש הזה גילם בתוכו. אז צריך לזכור את זה ובאמת להזכיר ביום הזה. כן, עמית. אני אדבר על משהו מאוד מרכזי בעולם שלנו, יחסי סין, ארצות הברית. הבחירות האחרונות הוגדרו על ידי אנשים מסוימים כבחירות הכי חשובות ב-5,000 שנה של סין. לא פחות מזה, גם באמריקה הכי חשובות מ-1776. ואתה יודע, הסינים, מה שהם עושים זה את המדיניות של מה שהבריטים עשו בזמנו במזרח הודו, של להשתלט על האליטות בכל מדינה. כן. המודיעין האמריקאי שפספס ב-20 שנה האחרונות, גם באפגניסטן, גם נשק להשמדה המונית שהוא טען שיש בעיראק ושיקר. טוב, עמית, סליחה, חצי דקה. מצטערים. אגב, מיסטיקה גם יש את זה לאשכנזים, הרב קניאבסקי הוא מיסטיקן גדול. רבותיי, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לברלה קרומבי, תודה לדינה דיין, לבני ציפר ולעמית לוינטל שם בתל אביב, תודה שהייתם איתנו. ב-10:30 עדן הראל, ואחרינו גיל ססובר. גיל, מת עליך, מה קורה הפטריוטים? גיל.